אוקיי, ערב טוב, מה שלומכם? מתכוננים לבחירות בטח מחר, ונראה לי שזה זמן טוב להעביר שיעור, אין לי ערב שיעור, אז אני אנסה משהו שהרבה זמן אני חושב עליו. אם מישהו איתי שיסמן, שאני אראה שזה מצליח השידור חי הזה, ושזה עובד כמו שצריך, הנושא שלנו הערב זה ליל הסדר. זה אחרת לגמרי כשמגיעים מוכן מליל הסדר, כשיודעים על מה מדובר, מה קורה בכל אחת מההתרחשויות, בסדר. מה צריך לקרות, איך אתה, כשאתה מגיע למשהו ואתה מוכן אליו, ההתרגשות היא אחרת לחלוטין. התנועה בנפש היא אחרת לחלוטין, אז ננסה קצת להעמיק הערב בליל הסדר, נראה כמה זמן, יש לנו חצי שעה, 40 דקות, לתפוס כמה נקודות לגבי ליל הסדר. כשכתבתי את הספר סודו של הרבי, האפיזודה הפותחת בסודו של הרבי, עוסקת דווקא בליל הסדר. כולם יודעים שחסידי חב"ד, הרבי מלובביץ' שלח חסידי חב"ד לכל מיני מקומות בעולם, לכל עיר ואתר בעולם, יש חסיד חב"ד שדואג שלא יהיה יהודי שלא משתתף בסדר. ודווקא הרבי בעצמו, זו האפיזודה המהממת, בחר לעשות את הסדר לבד מתשמ"ח 1988 כשהרבנית הסתלקה. באו אליו החסידים, גדולי החסידים, ואמרו לו, אתה תקדש לבד? אתה תגיד לבד את האגדה? אתה ארבע כוסות לבד? זה לא הגיוני. והוא אמר להם, לא, אני מעדיף לעשות את הסדר לבד. ויש משהו מאוד עוצמתי, אנרגיה, שיורדת לעולם בליל הסדר. בכלל, כל החגים בתפיסה היהודית, הם סוג של אי בזמן, יש אי במרחב, ויש אי בזמן. תגידו לי, לאן יותר טוב להסתכל? למצלמה או למסך, ואז אני יודע טוב יותר איך רואים אתכם טוב יותר. אי בזמן כל אחד מהחגים, זה אומר שיש לנו אפשרות לגלות איזה אנרגיה מיוחדת, איזה משהו מיוחד בתוך החג אפשר לגלות דווקא בליל הסדר. מה זה המשהו הזה שיורד בפסח, בליל הסדר, ומשפיע עלינו כל כך, וכל כך חשוב לבוא מוכנים כדי לקבל ממנו את החיות המיוחדת שבו. אז בכלל, למה קוראים ליל הסדר, ליל הסדר? הראשון שמצביע על כך שנותן את השם ליל הסדר לליל הסדר, היה רשי, והוא כותב ככה, בפסח, אם אין לו יין, מקדש על הפת ואינו אוכל עד שיסדור הסדר. ולמה סדר? כי יש 15 סימנים לסדר, ולכן קוראים לזה ליל הסדר. אבל כל מי שמבין משהו ביהדות שואל את עצמו, אז רגע, מה, בחג השבועות אין סדר? בראש השנה אין סדר? בכל אחד מהחגים האחרים גם יש סדר. למה בליל הסדר דווקא נקרא ליל הסדר? יש הסברים יותר פנימיים, אחד ההסברים היותר פנימיים שראיתי דווקא שהביא חבר שלי, הרב שניאור אשכנזי, הוא הביא את תפארת שלמה שאומר יפה מאוד, הוא אומר, הביטוי סדר הוא ראשי תיבות למה? סוד, דרש, רמז. סדר, סוד, דרש, רמז. ולמה זה כל כך חשוב? שאל תחשוב שבלילה הזה אתה יכול רק להסתפק בפשט המנהגים. ויש עניין, יש אנרגיה מאוד מיוחדת שיורדת בלילה הזה, וצריך לצלול לתוך חומקם של הדברים, ולהבינה בכל הרבדים והסודות התמונים בהם. זאת אומרת, יש משהו מיוחד בליל הסדר שהוא יורד, ובכל דבר יש בו עניין, וככל שתלמד יותר, זה יהיה יותר שייך לחיים שלך, למציאות שלך. ככל שאת תלמדי יותר, זה לא יהיה סתם סעודה, זה יהיה משהו מאוד משמעותי ועמוק. ככה כותב המעריל, הוא כותב, יהיה כל אדם חרד. באימה, לקיים מאמר חכמים שתקנו מצוות הסדר, ולא יהיה דבר קל בעיניו, אף אם כמה דברים יש בסדר שהוא לא מבין בהם, ולכאורה אין בהם הקפדה, ישכיל בדעתו לדעת שאין שום דבר ריק בהם. אין דבר שהוא חסר בתוך הסדר, שאין לו משמעות. אבל עדיין, השאלה, התשובה הזאת של תפארת שלמה לא אומרת, נו, אז מה כל כך מיוחד בליל הסדר משאר החגים אחרים? למה בחגים אחרים לא קוראים להם ליל הסדר? אחת התשובות היפות היא של, ניתן שתי תשובות, אחת של האדמור הזקן, שאליה אני רוצה להגיע ולכוון את השיחה שלנו, ואחת של המהר"ל מפראג. המהר"ל מפראג כותב בגבורות השם, הוא כותב למה קוראים ליל הסדר סדר, כדי שתבין שיש בעולם סדר. העולם זה לא טוב, העולם זה לא דברים קורים ומתרחשים לך, וזה נראה לך כאילו העולם טוב, והוא לא, הוא לא טוב, יש סדר מסוים שמתרחש בעולם. השפת עומת אומר שהסדר הוא זה גם בניסים, בדברים שקורים לך, בדברים הקטנים שקורים לנו בחיי היום-יום, יש סדר. בכל דבר, לא סתם קורה לנו פתאום איזה קושי או אתגר או התמודדות. יש בהם סדר מסוים, יש בהם רעיון, יש בהם עומק. וכשאתה מבין את העומק, את הרעיון, את הסדר בתוך הדברים, אתה יכול פתאום להסתכל עליהם אחרת. ומאיפה אתה לוקח את ההתבוננות, את המשקפיים הנכונות כדי להסתכל על החיים כאילו הם מסודרים, כאילו מאחורם יש סדר? מליל הסדר.
אתה מסתכל אחורה, לפני 3,200 שנה, ואת אומר, וואו, בני ישראל, איך יצאו ממצרים? עצם היציאה שלהם ממצרים מלמדת אותנו משהו. מלמדת אותנו שדברים לא סתם קורים, שיש מאחוריהם כוח מכוון. ואם משהו קורה, יש לו משמעות ויש לו ערך. ולכן יש סדר בעולם, אומר המהר"ל מפראג. כל דבר שאתה מתבונן בו לא קורה סתם, ולא משנה מי יבחר מחר. יש סדר מסוים שעל פיו הדברים נקבעו. ויש מישהו שעומד מאחורי התרחשויות, מישהו, יש קדוש ברוך הוא, זה הרעיון המרכזי של המהר"ל מפראג, ולכן הערב הזה כל כך חשוב, כי הוא כאילו איזה נקודה בזמן, היא בזמן שאמורה להגיד לנו, לסמן לנו, הערב הזה מיוחד, כי הוא עוזר לך להחליף משקפיים ולהתבונן על המציאות, כאילו לא סתם הדברים קורים, אתה מסתכל על פורים ואתה אומר, נו, סתם יכלה להיות שם אסתר, ויכול להיות שמרדכי היה שם, וסתם היא פגשה את זה, והוא פגש את זה, ופתאום הצליחו להציל את העם היהודי, והכל קרה כאילו בסתם. בפסח זה לא, חייב להיות סדר מסודר. נתקדם צעד אחד קדימה. הסדר בעולם הוא דבר מאוד חשוב. בכלל כשמתבוננים על חינוך ילדים, או בכלל גם על זוגיות, או על כל דבר, מקור הביטחון של האדם, מקור ביטחון אחד, הוא כשהוא יודע שאוהבים אותו. כשאני יודע שאוהבים אותי, זה מקור ביטחון מאוד מסוים. למה? כי כשאוהבים אותי, אז מישהו רוצה אותי, לא סתם אוהבים אותי. כשמישהו אוהב אותי, יש לי תפקיד ביחס אליו. אבל ילד שמקור הביטחון שלו הוא רק אהבה, יכול להגיד לעצמו, וואו, ההורים אוהבים אותי, אבל פתאום מתהפכים עליי. פתאום קרה להם משהו והם משתנים. מקור ביטחון יותר גבוה הוא שיש סדר בעולם. כי אני יודע שיש סדר בעולם, העולם הוא לא טוב, זה לא יכול להיות סתם לקרות דברים. זה מתכון מאוד חשוב להתגברות על חרדות. אדמור הזקן לוקח את הסדר הזה שבעולם, ולוקח אותו צעד אחד קדימה, ואומר, זה לא רק סדר בעולם. אולי ניכנס לדברים שלו דרך הרמב״ם. הרמב״ם אומר שחייב אדם בכל דור ודור לראות, בכמה מקורות הוא אומר לראות, מקור אחר הוא אומר להראות, נדבר על זה עוד מעט. חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים בכל דור ודור. ואדמור הזקן מוסיף, בכל יום ויום אתה חייב לראות את עצמך כאילו אתה יוצא ממצרים. מה זאת אומרת היציאה ממצרים? זה עבור די ידוע, לצאת ממצרים. ככה נצטט את אדמור הזקן מהתניה. חייב אדם בכל דור ודור, ובכל יום ויום, לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. ומה זו היציאה הזאת ממצרים? יציאת נפש האלוקית ממאסר הגוף, ממשחה דחוויה, מאור הנחש, להיכלל בייחוד אור אינסוף, ברוך הוא. מה אומר אדמור הזקן? הוא אומר, כמו שבעולם יש סדר, בנפש יש סדר, מבשרי אחזה אלוקה. אני יכול לדעת על הסדר בעולם מהסדר בתוך הנפש שלי. מה זה הסדר בתוך הנפש שלי? הנפש שלי היא לא טוב. יש לי מצבים של טוב, וואו, כל כך הרבה תנועות נפשיות לא רצויות לכל מיני מקומות. אבל בשורש יש כוח יותר גבוה, יש נפש יותר גבוהה, שהיא אמורה להיות הרוכב של הנפש. זה הסדר שבעולם. ואתה רוצה לגלות בליל הסדר, מה התפקיד שלך בליל הסדר? לגלות את הנפש העמוקה הזאת, את החלק האלוק הממעל ממה שלך. לגלות משהו הרבה יותר עמוק בתוכך. זאת אומרת, אם אני מסכם את כל מה שאמרנו עד עכשיו למי שיצטרף, שאלנו מה כל כך מיוחד בליל הסדר, ואמרנו להגיע כשאתה מבין מה רוצים לך בליל הסדר, אז אתה מגיע אחרת החלוטין. מה כל כך מיוחד, אחרי שעשינו סיבוב שלם, אני לא אחזור אליו, מיוחד שאתה יכול לגלות בעצמך משהו אחר, סדר מסוים, בנפש שלך. מהו אותו סדר בנפש שלך? יש שלושה שמות לפסח, השם שמתייחסים אליו בדרך כלל במקרא, השם שהוא נפוץ ב-15 יום לחודש הזה, חג המצות, שבעת ימים תאכלו, ושלוש פעמים בשנה יראה כל זכוכה, וזה חג המצות וחג השבועות וחג הסוכות. במקרא קוראים לפסח חג המצות. לאחר מכן אצל חג החכמים, חג חירותנו. ולאחר מכן, קוראים, אנחנו נוהגים, איך אנחנו קוראים לחג הפסח? חג הפסח. מה ההבדל לחג בצות, חג החירות וחג הפסח? בקצרה את הרעיון. מצות, נדבר עליה עוד מעט על המשמעות של המצה, קצת יותר לעומק. מצות מבטא שאני יכול לבטל קצת. כדי להיות משהו יותר גדול, אני חייב קצת לקטון, אני חייב קצת להתכווץ, להקשיב, לקבל אוויר, לא לדעת הכל. לאחר מכן, כדי לצאת משם, כדי שיהיה לי תחושה של חירות, אני חייב שיהיה לי שליחות. בני ישראל יוצאים ממצרים למה? למתן תורה. השלב האחרון שלשם אני רוצה להגיע, יכלתי להרחיב עוד הרבה, בשני השלבים האחרים, אבל אני לא רוצה להרבב כל כך הרבה נקודות. השלב האחרון, שלב הפסח, אומר לך מה? שאתה יכול לפסוח. מה זה לפסוח? לגלות, וזו הנקודת המפתח שבה אפשר להתחיל את השיחה, לגלות שאתה יכול להפך למציאות חדשה בלשונו של הרבי מלובביץ'. אתה יכול בכל שלב בחיים שלך, בכל יום ויום, בכל רגע ורגע,
להתגבר על נטיות לא רצויות, על אכזבות, על קנאה, על הססנות, על חוסר ביטחון, על גבולות, ולגלות שאתה יכול להיות מציאות חדשה. ומאיפה אתה לוקח את הכוח להיות מציאות חדשה? מליל הסדר. כמו שבליל הסדר זה היום, על פי המהר"ל מפראג אמרנו, שבו אתה יכול להסתכל על העולם ולהגיד, וואו, העולם מסודר, זה לא עולם של תוהו, זה לא פתאום היה משטר כזה ומשטר כזה ודברים התהפכו, לא. יש סדר בתוך העולם, אותו דבר אתה יכול להתבונן ולראות שיש סדר בתוך הנפש שלך. ומה זה הסדר בתוך הנפש שלך? זה שאתה לא שייך למידות של תוהו, מידות של תוהו זה מידות שאוחזות בך, וכל אחת מהן רוצה להיות אנה אמלוך, כל אחת מהן רוצה להיות אי הדומיננטית, אלא יש סדר מסוים, אפשר לגרום להם להתקלל, אפשר להם לגרום להם להתגלות באופן אחר. זאת אומרת, מה שאומר לנו אדמור הזקן, בנקודה הפנימית שדיברנו עליה פעם בקצרה, ליל הסדר נועד להראות לך שאתה לא צריך להגדיר את עצמך על פי מה שאתה. מה זה בני ישראל? שקועים בממתי שערי טומאה, במקומות הכי נוראים, אין להם שום זהות, כלום, מקום כל כך מצרים, ערוות הארץ. אתם לא מגדירים את עצמכם על פי מה שאתם, אלא על פי מה? על פי מה שאתה יכול להיות. ואת הכוח להגדרה עצמית הזאת, על פי מה שאני יכול להיות, לוקחים מליל הסדר. זה המקום, זה הזמן, זה האי במרחב, יש כמו שיש אי במרחב, יש מקום שהוא מיוחד, כמו בית כנסת או בית מקדש, שזה אי במרחב, יש אי בזמן. האי בזמן הזה נועד לעזור לך לגלות את האור ואת החיות בתוכך. מה הוא נועד לעזור לך לגלות? שאתה יכול להפך להיות מציאות חדשה, משהו אחר. אפשר לראות את זה אפילו גם מביקורו של אליהו הנביא בליל הסדר. בשביל מה אליהו הנביא מבקר בליל הסדר? הסיבה שמביאים חלק מהחכמים היא כי אי אפשר היה לאכול את קורבן הפסח, אנשים שלא היו נימולים, זאת אומרת, היית חייב להיות נימול, כדי לאכול את קורבן הפסח בחבורה. מי יודע מי נימול ומי לא? לא מתחילים לראות אחד, לבדוק אחד את השני. אז אליהו הנביא היה בא, לכאורה, והוא עד, כי הוא היה גם איפה? בברית מילה. פעמיים מגיע אליהו הנביא, בברית מילה ובליל הסדר, הוא מגיע והוא רואה אם האדם נימול או לא. זה הסבר אחד שהוא די נפוץ, אבל יש הסבר יותר פנימי שמחזק את הרעיון שאנחנו שזרים כאן של מציאות חדשה. מה ההסבר היותר פנימי אומר? ההסבר היותר פנימי אומר שאליהו הנביא מגיע לא בשבילנו, הוא מגיע בשבילו. אחרי שהוא ברח מהמלך אחאב, אחרי שהוא הקפיד על ישראל והתפלל כנגדם, גזר שלא ירד גשם במשך, נגזר שלא ירד גשם במשך 3 שנים, אז אליהו הנביא, הקדוש ברוך הוא מסתכל עליו ואומר לו, אולי נקרא את הקטע הזה במדרש, במדרש פרקי דרבי אליעזר, לשון כזה כל כך יפה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, אתה לא רואה את בני ישראל טוב. אתה רואה את האדם שהוא ימלא המלחמות הקטנות שלו ויכול להיות עבודה עבוד זרה, ואתה לא מאמין בו באמת, אבל באמת תבוא לליל הסדר, תראה איך הוא יכול להתהפך ולהיות מציאות חדשה. תראה איך כל אחד יכול להשתנות. זה הרעיון המרכזי של ליל הסדר. כך כתוב בפרקי דרבי אליעזר. עמד אליהו וברח לו להר חורב, ושם נגלה לו הקדוש ברוך הוא. אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה לך פה אליהו? ענה אליהו, קנו, קניתי להשם צבקו, אלוקי צבקות, כי עזבו בריתך מבני ישראל, אני מקנה לך. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לעולם אתה מקנה, די כבר, קינית בשיטים. ועכשיו על גילוי עריות, שנאמר פנחס בן אליעזר בן אהרון הכהן, וכאן גם קינית, חייך שאין עושים ברית מילה, עד שאתה רואה בעיניך. מכאן התקינו חכמים לעשות כיסא אחד מכובד למלאך הברית, שנקרא אליהו, זיכרונו לברכה, מלאך הברית. מה אומר לנו הרעיון הזה אליהו הנביא? אליהו בעצמו נשלח כסוג של לא עונש, אלא תוכחה. לך לכל אחד מהסדרים ברחבי העולם, תיכנס ליל הסדר, תגיע, תשב, ותראה שכל מי שלא האמנת בו שיכול להפך למציאות חדשה, אופה, הנה, הוא הופך להיות מציאות חדשה, יש לו כוחות, הוא יכול להיות. והאנרגיה המיוחדת הזאת בליל הסדר, האנרגיה המיוחדת הזאת מופיעה בליל הסדר, וזו אנרגיה שאנחנו צריכים להמשיך לתוכנו, ויש, בכל דבר יש שני סוגי חיות. יש חיות שהיא כללית, מה זאת אומרת? אנחנו יושב וקורא בהגדה, וכולם פה, וטרחנו, ועשינו, אז זו חיות כללית, היא לא נוגעת בי בעצם, היא לא מתפשטת בתוכי כל כך, כי היא כללית, ויש חיות פרטית. מה זה חיות פרטית? כשאני לומד משהו לעומק, אז דרך השכל, אני מעביר את החיות הזאת לכל האיברים. החיות הזאת הופכת להיות שלי. זה אחרת לגמרי, אני יכול לספר לכם על
פורים למשל, למדנו, יצא לנו בגלל שהיה חודשיים פורים, אז יש לנו איזה לימוד כזה של כמה חברים, ויצא לנו ללמוד הרבה שיחות ומאמרים ורעיונות עומק על פורים, הגענו אחרת לגמרי. השמחה לא הייתה שמחה מקיפה, כללית, בגלל שעכשיו יש איזה חג פורים וכולם שמחים ושותים קצת. הייתה שמחה פנימית של טעם ודעת שמתפשטים בכל האיברים. ולכן, כדי לקבל את האנרגיה המיוחדת הזאת, כדי לעשות את התהליך הזה, של להתהפך למציאות חדשה, צריכים לעבור לימוד, לבוא מוכנים קצת. ומה זה אומרת לעבור מוכנים? להבין מה קורה בתוך הסדר, מה קורה בתוך שלב. אז ההקדמה הזאת של התהפכות למציאות חדשה, שזה היסוד אמרנו של ליל הסדר, על פי סדרה של מאמרים, אולי אם נספיק נכנס קצת יותר לעומק, גם לסידור האריזל. הרבי מלובביץ' יש לו סידור משלו, ובסידור שלו, דרך אגב מאוד מעניין, הוא פותח את הסידור שלו, במסר הכי חשוב של ליל הסדר. הוא אומר, יש רגע אחד שהוא עת רצון מאוד מיוחד, שבו אתה פותח את הדלת ושפוך חמתך על הגויים, ברגע הזה אמר לו, הרבי הרייס, אמר לו, אל תבקש פרנסה, ואל תבקש דברים גשמיים. מה אתה צריך לבקש? רוחניות, להיות מנץ'. ואת הסידור שלו, את הרעיון הזה של להיות מנץ', הוא הרעיון של להתפתח להיות מציאות חדשה. ואת הסידור שלו הוא מייסד על סידור הארי, שהארי, הסידור של הארי הוא סידור מאוד עמוק, מאוד משמעותי, שאפשר להבין את אותם מסוגים שנדבר עליהם עכשיו בצורה כללית ופחות מופשטת, אפשר להבין אותם גם דרך מושגים מעמיקים, המושגים הקבליים. יש גם מאמר מאוד יפה של אדמור הזקן, להבין עניין פסח ויציאת מצרים, שם הוא מדבר במילה אחת על הרעיון המרכזי שם, תוך כדי ההתקשרות שלנו לאיך נהפכים למציאות חדשה. אז איך נהפכים למציאות חדשה? יש לנו 15 סימנים בסדר, שתלמידיו, נכדו של רש"י, אם אני לא טועה, הוא זה שסידר אותם, וכל אחד מ-15 הסימנים הללו בסדר, הוא אמור לעזור לנו להתהפך למציאות חדשה. על כל אחד מהסימנים הללו, שכל ילד מכיר אותם, קדש ורחץ, קרפס, יחץ וכו', כל אחד מהסימנים הללו הוא שלב בסולם, שאמור לעזור לי להפוך להיות מציאות חדשה ולגלות שיש סדר לא רק בעולם, אלא סדר גם בנפש שלי. יש סדר משמעותי בנפש שלי שאני יכול לגלות, והליל הסדר הוא איזה פוש משמעותי, שאם אני אנצל אותו, הוא יעזור לי לצאת קדימה. זה כמו קצת מישהו שרוצה להפסיק לעשן, אז הוא מחפש הזדמנות שיהיה לו קצת זמן שבו הוא יכול להפסיק לעשן, ככה להתגבר על הקושי הראשון. אולי מחלה, חס ושלום, אולי כמה ימים של חג שבהם הוא לא מעשן, ואז יהיה לו את הפוש הראשון. אז ליל הסדר הוא פוש כזה. אז 15 הסימנים של הסדר, יש עליהם אין ספור פירושים מסוגים שונים וברבדים שונים. קשה גם לזכור את כולם, אני לא יודע אם נספיק את כולם, אולי בשיחה נוספת, נראה איך עובד לנו, זה לייב ניסיוני, אנחנו נשים פה לראות איך העסק הזה עובד. אבל אם תופסים נקודה אחת בסדר, אם תפסת נקודה אחת, זה יכול להשפיע עליך על כל הסדר. בכלל, אם אתה משתנה, אם את או אני או אתה משתנים בהיבט אחד, אם אנחנו הופכים למציאות חדשה בהיבט אחד, זה משפיע על כל הרבדים בחיים שלנו. למה? כי כשאני עובד להשתנות בנקודה אחת, כל שאר הצדדים בחיים שלי, כל שאר ההיבטים יונקים מאותו שינוי, וכשאני בא ליל הסדר ואני מנסה לקלוט נקודה אחת, אחד מ-15 שלבי הסדר, לטפס שלב אחד בסולם, אני כרגע בשלב הזה. תגידו לי רק אם להסתכל למטה על המסך או למעלה על המצלמה, אני לא בטוח מה יותר טוב. וכשאני מטפס את השלב הזה, פתאום נוצר שינוי, והשינוי הזה כאילו משקיט את השלבים האחרים, ואומר, רגע, הבחור פה השתנה. אז בואו נראה מהם השלבים, ננסה להיכנס אליהם לעומק, תזכרו מה התכלית שלנו, לגלות, אומר אדמור הזקן בפרק ממזיין בתניה, לגלות את יציאת הנפש האלוקית ממיצר, לגלות את, בתוך מסגרת המאבק שמתנהל בתוך כל אחד מאיתנו, אני מניח שחלק מהצופים מכירים שזה מאבק בתמיד בין שתי נפשות, זה היסוד של תורת התניה, שיש צד אחד בקצרה ממש, הוא צד מאוד אגוצנטרי, מאוד בהמי שלי, מאוד במיצר שלי, שהוא זה שמפריע לי לפרוץ את הגבולות בנפש, והגבולות בנפש זה התפיסות השכליות שלי וזה הרגשות שלי, שמעיקים עליי, מפריעים לי לראות את המציאות אחרת, יכול להיות במציאות הכי טובה שיכולה להיות, אבל לא להצליח לפרוץ. למול הנפש הזאת יש נפש אחרת, שיכולה לגרור אותך,
לא רק לפריצת גבולות, אלא להגיע להישגים ולגלות כוחות שאף אחד לא מאמין שיש לו בכלל. והכוחות האלה דוחפים אותך לעשות דברים ולחיות את החיים במלואם. זה הרעיון המרכזי של הנפש האלוקית, והיא ביטוי, היא חלק אלוקה ממעל ממש. תודה רבה. והיא ביטוי של הנפש האלוקית, ועכשיו מה המטרה שלנו? לגלות יותר במסגרת הקרב בין הנפשות, לנצח יותר רגעים, לגלות יותר את הנפש האלוקית שנמצאת במיצר, כי כשאני מגלה אותה, אז יש לי פחות מריבות עם אשתי, ויש לי יותר תחושת שליחות, ויש לי יותר חיות במה שאני עושה, ובכל דבר שאני עושה אני מתחיל לראות שיש לי בו תפקיד משמעותי. אז בואו נחזור ל-15 השלבים שאנחנו רוצים לטפס בהם, כדי לגלות שאני יכול להתהפך למציאות חדשה על ידי זה שהנפש האלוקית שלי יוצאת ממיצר למרחב. אוקיי, השלב ראשון. השלב ראשון זה קדש. מה עושים בקדש? אומרים את נוסח קידוש על היין, ויש כמה הבדלים בין קידוש רגיל בשבת לבין קידוש של פסח. בפסח יש כמה דברים שמבדילים את הקידוש הזה. אחד, אי אפשר לקדש הלחם, מה שכן אפשר לקדש במקרה שאין לך יין בשבת. אתה לא יכול לצאת על ידי מקדש אחד, בקידוש של ערב שבת, כל אחד, יש רק מקדש אחד בדרך כלל, וברוב העם הדרת מלך כולם שומעים את אותו קידוש. בפסח כולם מצווים לקדש. וגם אם אין לך יין, אתה חייב למכור את הבגדים כדי להשיג יין, עוד שני דברים, הקידוש של פסח חייב להיות בלילה ולא יכול להיות בשעות יום, והדבר האחרון, שצריכים לשתות את כל הכוס. לכן לוקחים, משתדלים, כוס שתהיה 86 מיליליטר, או לשתות את כל הכוס, או רוב הכוס, נוהגים ככה, זה העמקת האלכוהול הראשונה. ולמה? מה זה קידוש? מה כל כך חשוב? כשבני אדם, כשבני זוג מקדשים האחד את השני, מה הם אומרים? קידוש זה מלשון הבדלה. אני אומר לאשתי, אני מקדש אותך, זאת אומרת, אנחנו נבדלים מכולי אלמה. אני ואת נבדלים מהעולם כולו. זאת אומרת, מה זה נבדלים מהעולם כולו? כרגע אנחנו יוצרים מקום שבו אנחנו לא מורדים בעולם, אלא יש לנו אי, רק של עצמנו. אם אתה לא מבדיל את בת הזוג שלך, מקדש אותה, אז זה כאילו אפקר, כאילו אין ייחוד, אין אחד עם השני בלבד. מה עושה הקידוש? מבדיל אותי מכל העולם, יוצר לי תחושה של ערך עצמי, של ערך עצמי, בלעדיות, ייחודיות, זה שלי. קידוש זה שאני יוצר לי מקום שהוא רק שלי, שהוא מבודד. שמעתי את הרב וכתר אומר מאוד יפה דווקא בפסח, שמעתי מנובורט, הוא אומר, אין לך אדם שאין לו שעה. מה זאת אומרת אין לך אדם שאין לו שעה? בדרך כלל המושג זה שאל תזלזל באף אחד. אף אחד הוא לא כלומניק, אף אחד הוא לא אפס. אם מישהו נברא, הוא נברא לרצון השם. ואם הוא נברא, יש בו ערך, יש בו תועלת, יש בו משמעות, הוא יכול להשפיע על העולם. אין מישהו שלא יכול להשפיע על העולם. אבל הוא מביא פירוש נוסף לבורט הזה. מה הוא אומר הפירוש הנוסף שלו? אין לך אדם שאין לו שעה, אם אין לך שעה לעצמך. אם אתה לא יכול להבדיל את עצמך מהעולם, קצת מהרעש, מהטלפונים, קצת לעצור, קצת לחשוב, ללמוד, להתבונן, להתבודד, קצת להיות עם עצמך, אתה לא יכול להגיע לשום מקום. למה? כי הרעש תופס אותך, הבהמה, חלק הבהמי שבך, הטבעי שבך, משתלט עליך. איך תוכל להתהפך למציאות חדשה אם אין לך שעה? אין לך שעה, אתה לא יכול להיות אדם, לטפס לדרגת אדם, יש דרגות, יש גבר, איש, אנוש, לא ניכנס לכל ההבדלים ביניהם כרגע, אבל אם אתה לא מבדיל את עצמך, חיים רגע, אם אתה לא מבדיל, אם אתה לא מקדש את עצמך, אם אתה לא רוצה אומר, עכשיו אני בליל הסדר, אני מקדש את עצמי, אני מבדיל את עצמי מכולי אלמה, אני לוקח לי זמן שהוא שלי, ואם אני לא עושה את הפעולה הזאת, במהלך השנה כולה, אמרנו ליל הסדר זה מקור שבו אני לוקח כוחות מהאנרגיה המיוחדת שיורדת בכל שנה ושנה, אם אני לא לוקח את הכוחות הללו ומעביר את זה למהלך השנה, אם אני לא מבדיל את עצמי, מקדש את עצמי, אצל הברסלברים זה התבודדות, אבל התבודדות יכולה להיות באמצע החיים, בכל שלב אתה צריך רגע לעשות רגע מקום שבו אני נבדל קצת, ולפעמים אני גם נבדל מעצמי. מה זאת אומרת? יש לי הרבה רעש בראש, עם הרבה תרדות ופרנסה ואנשים, וזה לוחץ ופה ועניינים, ואפילו מבדיל את עצמי מאשתי ומהילדים לפעמים. לוקח לי רגעים רגע של אני מקדש את הרגע הזה, וכדי לקדש את הרגע הזה, כדי להיות ממוקד בו, אני חייב להפריד אותו מרגעים אחרים, לתת לו את המקום שלו, לתת לו מקום שהוא נפרד מרגעים אחרים, להפוך את האי הזה לאי במיוחד בזמן ובמרחב. יש כמה עצות שאני חושב שהן חשובות, כדי שאני אוכל להיות לקדש את עצמי. השלב הראשון בסדר, זה להגיד רגע, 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 רגע. עכשיו נרגעים. עכשיו, כדי להירגע באמת, אי אפשר לבוא לסדר, זה עצה ששמעתי דווקא טובה מהרב ג'ייקובסון, אני חושב,
אי אפשר לבוא לליל הסדר כשעייפים. אני יודע שבישולים, תאמינו לי, נסו למרוקאי, זה חתיכת עניין, האוכל זה הדבר, אבל אי אפשר לבוא לליל הסדר כשהבישולים זה העיקר, ואין לך זמן ואתה עייף ומרות. בישולים זה חשוב, אוכל טוב זה חשוב, יותר חשוב להגיע לליל הסדר אחרי מנוחה של חצי שעה שעה. על אליהו הנביא, על רבי עקיבא, מסופר שפעמיים בשנה הוא היה נעדר מבית המדרש. אחת מהפעמים בערב יום הכיפורים, והפעם השנייה בערב ליל הסדר. למה? כדי ללכת לתפוס תנומה. למה לתפוס תנומה? ואתה עייף ויגע ולא ירא אלוקים. ואחת הפרשנויות זה כשאתה עייף ויגע, איך תהיה ירא אלוקים? איך תתבודד? איך תתקדש? איך תבדיל את עצמך מהעולם? העולם סוחט אותך, אין לך כוחות. שיש לך חור קטן בגוף, חור גדול בנשמה. יש לך, אתה לא, כאב קטן, עייפות קטנה, הנשמה לא יכולה לתפקד, היא לא מוצאת מקום להתבטא בתוכה. אז אני חושב שהעצה ראשונה שעולה מתוך הסימן הראשון של הסדר, מתוך הקדש, שבעצם ההבדלה הרגע, וכולם מחויבים בליל הסדר לעשות את ההבדלה הזאת, כולם מחויבים לזמן של ההבדלה הזאת, העצה הראשונה היא מה? לבוא ליל הסדר קצת יותר, פחות עייפים, לנסות לשלוח את הילדים לישון, יודע שזה לא קל, כולנו מתמודדים, לתפוס איזה חצי שעה, שעה של שינה, זה יותר חשוב מהניקיונות ומהאוכל, חצי שעה של שינה, מנוחה, אולי להתעורר טיפה יותר מאוחר ביום הזה, כל אחד לעשות סדר, לבוא פחות עייף, ולא רק לבוא פחות עייף, כדי לבדל את, לקדש את היום הזה, כשאני מקדש משהו, זאת אומרת שמה, שאני לא כופה עליו את מה שאני רוצה. כי כשאני מקדש אותו, אני כאילו מבדיל אותו גם מהרצונות שלי. אני מבדיל אותו מהרצונות שלי, מה זאת אומרת? אם אני בא עם תפיסה מסוימת של איך שסדר צריך לראות, הילדים צריכים להיות בשקט, שבו כולם פה, והכל צריך להתנהל בדיוק כמו שאני רוצה, ובאתי עם 15 וורטים, ותאמינו לי, אני בא עמוס וורטים ורעיונות ליל הסדר, ואני מגיע לסדר שהוא לא דתי, רוב האורחים, ולא כולם רוצים לשמוע את מה שיש לי להגיד, הדבר הכי חשוב, הכי ממהרים אליו, זה השולחן עורך, זה לאכול, ואם אתה כופה את עצמך ליל הסדר, אתה מפספס את ליל הסדר. כי מה רצית? רצית שהרצון שלך יתקיים, רצית שזה משהו מסוים יתקיים, ולא קלטת את האנרגיה המיוחדת שלה, של פה. כל הרעיון של ליל הסדר זה הגעת לבנך, דבר על הגעת לבנך, הגעת לבנך, זה לא לכפות את מה שאני רוצה, זה להיות מסוגל להתחבר רגע לאנרגיה. להתקדש זה גם להתחבר רגע, זה להבדיל מרעשים אחרים, להבדיל גם ממה שאני רוצה מהרעשים שלי, לא רק מהרעשים של העולם, ולהתחבר לאנרגיה הזאת. וכדי להתחבר אליה, אני צריך רגע לשים בצד את הדימוי שאני רוצה שהוא יתקיים בכלל. דיברנו על זה בתחום החינוך, שכשיש לך דימוי של איך שאתה רוצה שהילדים שלך ייראו, אתה מפספס אותם, והרבה פעמים אתה מבקר אותם ושופט אותם. למה? נכון גם לגבי בני זוג, כי אני רוצה שאשתי תהיה ככה באופן מסוים, היא לא תהיה ככה באופן מסוים, אתה מה שאתה רוצה, כשאתה, איך שאתה מעלה את הרצון הזה, ברגע שהעליתי את הרצון הזה, פספסתי את אשתי, כי אני, מי אני התחתנתי? עם הרצון המסוים הזה, ולא עם אשתי באמת, אני לא באמת רואה אותה, וזה נכון לגבי כל החיים, אבל זה נכון בכלל כדי להגיע לליל הסדר, כשאנחנו עושים את המסעות לאדמור הזקן, ולרבי נחמן רב לוי יצחק מברדיצ'ה ולבעל שם טוב, אז באים קבוצה של אנשים, זה משתנה בדרך כלל בין 30 ל-50, וכולם באים, יוצאים למסע, וכל אחד יש לו את מה שהוא רוצה, וצרכים פנימיים, ותפילות, והרבה דברים פנימיים שאתה רוצה לעצמך, והדבר הראשון, המסר הראשון שאנחנו מעבירים, זה שאי אפשר לגלות את מה שהמסע תומן בחובו עבורנו, את המסרים, את המפגשים הייחודיים, את הצלילים המיוחדים, אי אפשר להתקדש בתוך המסע אם אני בא עם סל של רצונות. כי אז אני רוצה בדיוק את מה לקיים את מה שאני רוצה, אני רוצה שמה שאני רוצה זה יקרה בדיוק. יכול להיות שמזמנים לך דברים אחרים ואתה אפילו לא קשוב כדי לשמוע את זה. יש לי הרבה חברים שהם עסוקים בתרדות הפרנסה, ומרוב שהם עסוקים, הם לא רואים את ההזדמנויות לידם. ומה העצה הראשונה אומרת לנו בקדש? רגע, שחרר, קדש מתדמיות. קדש מהרמת וורטים שיש לך להגיד, קדש מאיך שאתה רוצה בדיוק, שכך יראה הסדר, וככה בדיוק יהיו הדברים, ואני יודע איך שאני רוצה, וכשאני רוצה בדיוק ככה, אני מפספס טעמים אחרים, צלילים אחרים, את מה אני מפספס אם אנחנו חוזרים למסר המרכזי, שאיתו פתחנו את השיחה הזאת, אני מפספס את מה? אני מפספס את הגילוי שלי, של הנפש האלוקית, ואת היכולת שלי להתהפך למציאות חדשה. זאת אומרת, אני לא יכול כבר להתהפך למציאות חדשה. למה? כי אני המציאות שאני רוצה. ולכן אני מפספס בלי קדש, בלי השלב הראשון, אין להתהפך למציאות חדשה. טוב, מאחר ויש לנו 15 סימנים,
אולי נחלק את זה לעוד שיחה, זה דווקא נחמד נראה לי הקונספט הזה, הניסיון ראשון, בואו נעבור לסימן הבא. הבנו קצת מה זה קדש, מה הרעיון של קדש. הסימן הבא הוא רוחץ. אחת השאלות הראשונות ששואל הארי, למה ורחץ? קדש רחץ, מה צריך את האהבה ואת וו החיבור? אז יש לזה כמה סיבות. אחת זה שכל סימני הסדר יהיו בעלי אורך שווה. שתי הברות, קדש, הוא רחץ. ולכן הוסיפו את הוו, אבל זו סיבה חיצונית. אדמור הזקן אומר, בשם מביא את, את, את הארי הקדוש, הוא אומר שבדרך קבלה קדש רוחץ מקבילים לאבא ואימא. מי שמכיר את דרך הקבלה יודע שאבא ואימא זה חוכמה ובינה. זאת אומרת, ההתקדשות הראשונה, הביטול הראשון שלי, זה שאני מבדיל את עצמי מהעולם, זה כמו תנועה של כוח החוכמה, שהמטרה שלו היא להביא עוד חידושים והמצאות לתוך החיים שלי, ולכן צריך רגע להתנער מהמציאות שבה אני נמצא, להבדיל את עצמי מהמציאות, מכל הרעשים, ולקחת משהו אחר. זאת רגע להקשיב למציאות אחרת. ובינה זה שאני לוקח עכשיו את הנקודה שקפצה לי, ומתחיל להרחיב אותה בתוך החיים שלי, מתחיל לראות את ה... מה הערך שלה. לכן זה בינה. זאת אומרת, מה הבינה עושה? הבינה אומרת לי, נלך על הרעיון המתומצת, הבינה אומרת לי, תשמע, בפנימיות שלך אתה לא באמת מלוכלך. בפנימיות שלך אתה נקי לחלוטין, אתה רק צריך לראות כמה אתה נקי. רוחץ זה שאני רוחץ מעל עצמי, כל מיני תפיסות לגבי עצמי, כדי להפך למציאות חדשה, ואני באמת מאמין שאני נקי, וכדי להיות נקי צריך להסיר משהו אחד. מה צריך להסיר בעיקר כדי להיות באמת נקי? יש הרבה דברים, הראשון שבהם זה אינטרסים. כשאני מזיז אינטרסים, האינטרסים מפרים לי להתהפך, כי הם אלו שלכאורה גוררים אותי. אינטרסים יש בכל דבר, גם באוכל, גם בשתייה, גם ביחסים, גם ביחסים שלי עם עצמי. כשאני רק מתנהל על פי אינטרסים, זה לא אומר שאין אינטרסים בעולם, אבל כדי לגלות את עצמי כמציאות חדשה, אני צריך לשים את האינטרסים בצד, ולהקשיב אחרת למציאות. בכלל אולי המקום שהכי מעניין שרואים את זה, זה בהלכות עיבור החודש. כשהיו מעברים את החודש, היו מזמינים כל מיני אנשים חכמים וגדולים, שהיה להם מה להגיד בעניין עיבור החודש, כדי לדעת איך מעברים את החודש בפני הסנהדרין. שני אנשים לא היו מזמינים להלכות עיבור החודש. מי הם שני האנשים האלו שלא היו מזמינים אותם? המלך, המלך ישראל וכהן גדול. למה דווקא את שני אלה לא היו מזמינים? אז יפה ללמוד אולי לקרוא את זה בלשונו של הרמב״ם. תזכרו איך הוא ברחץ, מה אתה צריך לרחוץ מעליך? אין מושיבים, אומר הרמב״ם ככה, אין מושיבים לעיבור השנה לא מלך ולא כהן גדול. למה מלך? מלך מפני חילותיו ומלחמותיו. שמא דעתו נוטה בשבילן לעבר או שלא לעבר. למה מתכוון הרמב״ם? המלך היה משלם את השכר ללוחמים שלו, לצבא שלו, כל סוף שנה. ואם בשנה יש במקום 12 חודשים, 13 חודשים, איזה כיף. הלוחמים עבדו הצבא, חילותיך, עבדו עבורך בעבור תשלום של 12 חודשים, עבדו 13 חודשים, הרווחת חודש עבודה חינם, מגניב, נחמד, ולכן חוששים שהאינטרס שלו לא לשלם בזמן לצבא, יגרום לו, האינטרס הקטן הזה, יגרום לו לפגוע בהלכות עיבור החודש, להחליט שמה הוא עושה, הוא כן מעבר את החודש, הוא כן מוסיף עוד חודש, כי מתאים לו השנה להרוויח עוד חודש אחד, וכהן גדול, גם את כהן גדול לא היו מזמינים הסנהדרין כדי להיות שותף לדיונים לגבי עיבור החודש. למה את כהן הגדול לא היו מזמינים? ככה כותב הרמב״ם. כהן גדול מפני הצינה. שמא לא תהיה דעתו נוטה לעבר. למה? כדי שלא יבוא תשרי בימי הקור, והוא תובל ביום הכיפורים חמש תבילות. אתם שומעים מה אומרים? הרי הכהן הגדול לא היה רוצה לעבר, בדיוק הפוך מהמלך, למה הוא לא היה רוצה לעבר? כי ביום הכיפורים הוא היה צריך לטבול חמש תבילות במים. וכשהתבילות יוצאות, כשחודש תשרי יוצא באוגוסט, אז זה חמים, מים חמימים, יותר נחמד לטבול באוגוסט או בספטמבר, תחילת ספטמבר או באמצע ספטמבר, אבל כשמעברים מוסיפים חודש נוסף לשנה, אז בעצם ראש השנה, יום הכיפורים יוצא באוקטובר, באוקטובר כבר קר בירושלים, ובגלל הצינה, אז הכהן הגדול היה יכול להחליט שהוא מה? שהוא לא רוצה לעבר. תקלטו עד כמה שני אינטרסים קטנים יחסית, קצת שכר של המלך לחילות שלו, קצת קרירות, צינה של כהן גדול, זה לא איזה אדם פשוט. כהן גדול יכולים לשבש את דעתם ולגרום להם לא לראות את הדברים באופן אמיתי. לא לעבר באופן נכון את החודש. מה אומרים לך פה?
כדי לרחוץ, כדי לעבור את השלב הראשון של רחץ, חייב להסיר אינטרסים. כל אינטרס, אפילו הכי קטן, מפריע לך להתהפך, לראות את העולם אחרת, לגלות את המציאות שלך אחרת, לגלות שיש סדר לא רק בעולם, כמו שאמרנו על פי המערב מפראג, אלא סדר גם בתוך הנפש. למה? כי כשאתה רואה אינטרסים, מי שולט, טענו לבד, הנפש הבהמית. היא שולטת, היא מובילה, היא מניעה, הכל סביב האינטרסים, קיבלתי, לא קיבלתי, אני מרוצה, לא מרוצה. ולכן אתה לא יכול להתהפך. כשאתה מזיז את האינטרסים, כשאתה עושה תנועה ראשונה של רחץ, ולכן זה אחרי הקדש חייב להיות רוחץ, כשאתה עושה את התנועה הזאת, כשאת עושה את התנועה הזאת, מה מתגלה בסופו של דבר? שאין לך אינטרסים. וכשאין לך אינטרסים, רק אז אתה יכול להתהפך למציאות חדשה, אתה יכול באמת לראות את אשתך ואת הילדים שלך. אתה לא בא מתוך מקום של רגע, יש לי אינטרס לישון יותר מוקדם, לאכול פחות. אני לא רואה את העולם מתוך זווית ראייה מצומצמת. טוב, נמשיך עוד אחד או שתיים, נראה כמה נתפוס. קרפס. היינו בקדש ורחץ, מה זה קרפס? קרפס, כל אחד לוקח משהו, פרוסת ירק, בצל, תפוח אדמה, טובלים אותו בתוך מי מלח, ומה המטרה? שהילדים ישאלו שאלות. נו, מה איזה ילדים שואלים שאלות כבר על הקרפס? אז הרבי מביא, הרבי מלובביץ' מביא בתוך הסידור שלו, שקרפס זה נוטוריקון לסמך פרך, 60 פרך. ומה הוא מתכוון? שבני ישראל עבדו בפרך. מה הוא מתכוון להגיד פה? מה זה קרפס? אתה מברך, מניח קרפס בתוך המי מלח, ומברך, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, בורא פרי האדמה. ולאדמה יש שני מובנים, אדמה זה מלשון אדם, אדם זה מלשון אדמה, מצד אחד האדם קרוב לאדמה. מה זאת אומרת? האדמה זה הדבר הנמוך ביותר, האפר, האדמה, הדבר הכי, הכי, הכי יש בשפע. מצד שני, אומר השלה הקדוש, אדמה מלשון אדמה לעליון, שיש לך אפשרות להגיע לדרגה הכי גבוהה שיש, וזוכרים שאמרנו שאדמור הזקן אומר שאתה חייב להגדיר את עצמך, לא על פי מה שאתה, את זה אתה לומד בפסח, אלא על פי מה שאתה יכול להיות, על פי הפוטנציאל שלך. וקרפס אומר לנו, תשמע, עכשיו זה הזמן להגדיר את עצמך, על פי מה? אתה מגדיר את עצמך, על פי האדמה, על פי זה שאתה נמוך וחומרי, או על פי מה שאתה יכול להיות, על פי הדרגה הגבוהה. ומה אומר הרבי? בתוך סמך ריבוע זה עבודת פרך. ומה זה עבודת פרך? מובא בחסידות, בני ישראל עובדו עבודת פרך, זה עבודה שאין לה שיעור, עבודה שאין לה ערך ומשמעות. תעשו משהו ואתם לא מרגישים שאתם משפיעים איתו על העולם, שאתם לא מרגישים שאתם משנים משהו לעולם, אתם לא מרגישים שאתם הופכים את העולם, זה עבודת פרך. אני לא מוכן לעשות את זה, כי אני לא מרגיש שזה משפיע על העולם. אם משהו אני מרגיש שהוא משפיע, אני אעשה עוד ועוד. יש דימוי כזה לגבי הקשיים שלנו, שכשמישהו הולך עם שק של אבנים, והוא חושב שיש לו שק של אבנים על הגב, כל מי שמבקש ממנו משהו בדרך, הוא אומר לו תוסיף עוד אבן, זה עבורו, וואו, קריאת ים סוף, כל כך קשה. אבל כשמישהו הולך עם שק של יהלומים, ואומר לו, אומרים לו, אתה מוכן להוסיף עוד יהלום על השק, בטח תוסיף, למה לא? מה? שק של יהלומים, פתאום המשקל, אותו משקל סגולי, המשקל הופך להיות הרבה יותר נמוך. ומה זה אומר שהמשקל הופך הרבה יותר נמוך? כי יש לך, עזבו רגע את האינטרס, יש לך שליחות, אתה רואה בזה משהו אחר, אתה רואה בתפקיד, אתה רואה שאתה יכול להשפיע על העולם עם אותם יהלומים. כשיש לי תפקיד וכשיש לי ערך, העבודה שלי היא אף פעם לא עבודת פרך, היא אף פעם לא עבודה נמוכה, כי אני משפיע על העולם. וכשאני לא משפיע, זה לא משנה מה אני עושה, זה כל דבר הכי קטן מייאש אותי, כל דבר הכי קטן שובר אותי, כל קושי, כל אתגר, כי אין לי השפעה, כי אני לא מרגיש שאני מגלה את הכוחות שלי, וזה התפקיד הכי חשוב שיש לאדם, לגלות את עצמו, לגלות את הנפש האלוקית שלו, את המציאות החדשה שלו. וכשאני יכול לעשות את זה, אני וואו, פורח לחלוטין. ולכן, מה אומרים לך בקרפס? אחרי קדש ורחץ, הגיע הזמן להחליט לאן אתה שייך, למטה, לבורא פרי האדמה, אדם מלשון אדמה, או אדם מלשון אדמה לעליון, שיש לך תפקיד ויש לך כוחות ויש לך משמעות ויש לך ערך, וצריכים אותך ואתה בורא את המשמעות שלך. אל תחכה שמישהו חיצוני יתקשר אליך וייתן לך את המשמעות שלך. אתה צריך לברוא את המשמעות שלך, אתה צריך לעשות אותה כל הזמן, לייצר את המשמעות הזאת ולדחוף אותה קדימה. קדש ורחץ קרפס, נתקדם עוד קצת, לא נתעכב יותר מדי על כל אחד. הקרפס גם מבטא בצורה מאוד עמוקה את הרעיון, את הערך של החומריות, בכלל החסידות והבעל שם טוב, שינו את היחס אל החומריות. פעם, מי שמסתכל, גם באיגרת התשובה אצל אדמור הזקן, שהוא מצטט את הארי, וגם אצל הארי, על כל דבר הכי קטן היו צמים צומות וטעניות אינסופיות. והבעל שם טוב מפרש אחרת את הרעיון, ואומר, אם תסתכל טוב בחומר שלך, מביא את זה על פרשת משפטים, כי תראה חמור שונך רובץ תחת מסעו, וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו. הוא מנסה להגיד לך,
כשאתה רואה את החומר שלך, שהוא שונא אותך, הוא מוריך אותך למטה לאינטרסים, לא, לך איתו רגע, אל תתנגד לחומריות, אלא תרומם את העולם מתוך החומריות. אל תמרוד בעולם, אלא תרד אליו כדי לרומם אותו. המשיח יגיע, אני ורוכב על חמור, זה לא שהוא יבוא על חמור, אלא על גבי החומריות. מה הכוונה? שגם אם אתה לרגע אחד חושב את עצמך כאדמה, תדע לך שבתוך האדמה הזאת יש אדמה לעליון, יש שורש מאוד גבוה. גם אתה בתוך עבודת פרך, במציאות לא קלה, בני ישראל יוצאים ממציאות לא קלה, אתה יכול בתוך המציאות, בתוך החומר, אף פעם לא להגדיר את עצמך על פי הדבר הנמוך. אמרנו את זה על חינוך באיזו הזדמנות. קחו ילדים שקיבלו את החינוך הכי טוב שיש. חינוך של יראת שמיים, חינוך של התבונן, חינוך הכי טוב שיש. תנו להם 20 דקות טלפון פתוח. הם עוברים עכשיו בלבלות של החיים. כל החינוך אפשר לזרוק בפח, לפח ב-20 דקות. ולמה? לא כל כך בגלל מה שהם ראו בטלפון. מה שהם ראו בטלפון יפיל אותם. אלא מה? בגלל שעכשיו עובר לו בראש, וואו, איך נפלתי. ואז הוא מתחיל להיכנס לעצבות, ולתחושה של אני פגום, ואני מלשון אדמה, ואין לי ערך כל כך, ואני כבר לא שייך לדברים גבוהים. ומה אומר לך הקרפס? אתה שייך. מה שהיצר רוצה זה את העצבות ולא את החטא עצמו, את הנפילה שלך, שתחשוב שאתה פגום, שתחשוב שאתה למטה, תחתון, חומרי, גשמי. תדע לך שבכל מצב יש בך ערך מאוד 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 גבוה. זה הרעיון הכי משמעותי שיש לכל אחד, שבכל מקום שהוא לא נמצא, ובני ישראל יוצאים ממתת שערי טומאה, מהמקום מערוות הארץ אמרנו, בכל מקום הם יכולים לראות את עצמם כמשהו מאוד גבוה ועליון, אדמה לעליון. וזה החסד הכי גדול שהקדוש ברוך הוא עשה עם בני ישראל, החסד הכי גדול שהוא עשה עם הנבראים, שמה? שהוא מרגיש את עצמו בדומה לבורא. למה? כי הבורא לא מרגיש שיש לו מישהו שברא אותו. גם אני לא מרגיש שיש מישהו שברא אותי. זה נכון שאני מאמין, קראתי וזה, אבל אני חש מציאות עצמאית. וכשאני חש מציאות עצמאית, מה זה אומר? כשאני חש מציאות עצמאית, אני חש שאני בעל הבית על המציאות. ולכן יש לי אפשרות גם לרדת למקומות הנמוכים, ולהאמין בפוטנציאל הגבוה שלי וביכולת שלי לרומם את עצמי. הלאה, בוא נתפוס עוד משהו, יחץ. מה זה יחץ? לוקחים את המצע האמצעית ומכת קראטה, שוברים אותה לשני חלקים, לא שווים בגודלם, אחד גדול, אחד קטן, וכדי שתוכל להתהפך למציאות אחרת, שבירת המצע היא כמו שבירת הלב קצת. אין שלם מלב, יש כאלה שאומרים לב שבור, אבל לא תמצאו בשום כתבי החסידות, נדמה לי, לב שבור. לב שבור זה פיכסה, זה הלקאה עצמית, זה עצבות, זה כל הדברים שאתם לא רוצים בחיים שלכם. לב שבור זה, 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 זה עבודה זרה. אין שלב מלב נשבר. מה ההבדל בין לב נשבר ללב שבור? לב נשבר זה לא מצב קיומי. זה רגע אחד שאני בו קולט על עצמי, שאני וואו, לא מושלם, שבו אני בלשון אדמור הזקן מלכת אות נאורים. רגע אחד שבו אני אומר לעצמי, איך אני מפשל כל הזמן? פעם אחר פעם אני נופל בתוך עוד בור ועוד בור, ומאמלל תשטיף את הילדים, עושה כאלה פדיחות בכל מקום. רגע אחד, למה זה רגע אחד? כי אחרי הרגע הזה אני קולט שהרגע הזה נועד כדי לרומם אותי בעצם. כדי שמה? שאני אקלוט, זה לא עצבות אומר אדמור הזקן, אלא שאני אקלוט שאני יכול להשתנות. ונתנו לי עוד רגע כדי שאני אתהפך. כך בלשונו של אדמור הזה, כן, אולי נביא אותו. ועל זה נאמר, בכל עצב יהיה מותר. והיתרון הוא מה? הוא השמחה הבאה אחר העצב. מה היתרון שבא אחרי הלב נשבר? השמחה שבאה לאחריו. שאתה קולט משהו לעצמך. אך באמת אין לב נשבר ומרירות הנפש, אומר אדמור הזה, כן, על ריחוקה, מאור פני השם, נקראים בשם עצבות כלל. כי עצבות, מה זה עצבות? עצבות היא שליבו מטומטם כאבן. מה זה מטומטם כאבן? זה שהוא מבין במוח דברים, אבל זה לא חודר לו לתוך המציאות. זה עיקר ליל הסדר. להתחיל להבין שאתה צריך להשתנות בתוך המציאות הזאת. זה עצבות. עצבות זה שאתה, אין לך חיות בלבך. למה אין חיות בלבך? כי בין השכל לבין הראש יש נתק. והשכל, ההתבוננות שלך, לא מעוררת את הרגשות. ולב נשבר עד רבה, כשהלב נשבר, יש חיות בליבו, להתפעל ולהתמרמר, רק שהיא חיות מבחינת גבורות קדושות. בואו נסכם אולי את הנקודה הזאת. מה אומר אדמור הזקן? מה ההבדל בין עצבות לבין מצב של לב נשבר? עצבות רצויה, לא נקרא לזה עצבות כדי לא לבלבל,
מה ההבדל בין לב נשבר, שהוא תנאי ראשוני כדי להגיע למציאות חדשה, לבין עצבות? אחד, לב נשבר זה רק רגע אחד. אתה לא צובע את עצמך בצבעים שליליים. תופס לך נקודה אחת, בדרך כלל לא בשעת העשייה, אומר יואו, ומהרגע הזה אני משתנה. אדמור הזה כן אומר באחד המכתבים שלו, אפילו אם הוא יודע שאלף פעמים לאחר מכן הוא יחזור ליפול באותה נפילה, ונדע שאני אעיר לאשתי ויהיה נודניק עוד אלף פעמים, אפילו למרות זאת, לב נשבר זה הרגע האחד הזה, שבו אני קולט על עצמי משהו, וזה רגע מזכך, אקזיסטנציאליסטי, קיומי. למה? כי הוא משנה אותי הרגע הזה. הוא עוזר לי להתבונן בעצמי מעבר לחטאות נאורים שלי. ומה אבן בוחן של ההבדל בין עצבות ללב נשבר? אבן הבוחן זה מה קורה ברגע לאחר מכן. מעצבות, בגלל שאין בחיות, אתה חסר כוחות. מלב נשבר, אתה יוצא ומלא רוצה לצאת אחרי זה ולעשות. אתה יוצא הרבה פעמים בסדנאות, אורות, אז אני רואה פתאום מתחיל ככה להתפשט איזה הלקאה עצמית, ואוי, מה עשינו? והמבחן הוא אחד, אם אני חוזר עם שמחה, כי אין שום תיקון בלי שמחה לילדים, ורוצה להשתפר, להשתנות, להכניס, לייצר בית אחר, או שאני עכשיו מתחיל עוד פעם לשים את עצמי במרכז, ועוד פעם אני עכשיו מתחיל לדבר על עצמי, וכועס על עצמי, ועסוק בעצמי, כי שוב אני עסוק בעצמי. ואז לא הפכתי למציאות חדשה, אלא נפלתי קורבן לאותה נפש בהמית, טבעית, סטרחה. לא ניצחתי באמת, אלא הפסדתי. זה נהיה רלקמוס, ההבדל בין נפש טבעית, בין עצבות לא רצויה, לבין לב נשבר, שהיחץ, השבירה של המצע, אמורה להגיד לנו שאחד השלבים בסולם, כדי לטפס ולהפך למציאות חדשה, לגלות את הכוחות הפנימיים שלי, זה שיהיה לי רגע אחד של הבנה אמיתית של אני לא מושלם. כי אם אני כל כולי שלם, לא יכול לצאת משום דבר. טוב, נתפוס עוד אחד ונמשיך אחרי זה פעם הבאה, אולי בהמשך ענייני הסדר, יש עוד כל כך הרבה, ואת המרכזים שלהם זה מצב, אבל עוד נתפוס עוד אחד את המגיד. גמרנו, קדש הוחץ, קרפס יחץ, שברנו למשבר, נדבר על המגיד קצת, מה אומר לנו המגיד? המגיד זה שקוראים את האגדה, וכתוב שחייבים לקרוא את האגדה בשמחה גדולה. ומה ההבדל בין קריאת האגדה, בין דיבור על יציאת מצרים, והרי בכל יום ויום האדם מחויב לזכור את מצרים. ספר החינוך שמביא אותו אדמור הצמח צדק, שהוא עוסק בשתי המצוות שיש בליל הסדר, השבתת חמץ מצד אחד, ואכילת מצה. אומר ספר החינוך שיציאת מצרים זה יסוד גדול ועמוד חזק בתורתנו ואומנותנו. מה היסוד הגדול באמונה שלנו ובתורה שלנו? יציאת מצרים. ולמה? המהר"ל מפראג שואל, רגע, לפני גלות מצרים הם היו בני חורין, ואחרי גלות מצרים היו בני חורין. מה עשתה גלות מצרים? מה זה המגיד עצמו? למה המגיד? אפשר למצוא את התשובה, זוכרים שאמרנו לרמב"ם ולאדמור הזקן יש שתי גרסאות, אחת באגדה ואחת בהלכות חמץ. באגדה הוא כתב חייב אדם, הרמב״ם, לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים בכל דור ודור. ובהלכות חמץ הוא כותב חייב אדם להראות את עצמו כאילו הוא יוצא ממצרים. אותו דבר אצל אדמור הזה, כן? רק בתוספת בכל יום ויום. מה ההבדל בין לראות ללהראות? לראות את עצמו, להראות, נתחיל מלהראות, לפעמים לא בא לי להתהפך, ולא בא לי להשתנות, ולא בא לי לפרגן, ולא בא לי לראות את הזולת באופן אחר. והאופן שבו אני רואה את הזולת, זה אינדיקציה למקום שבו אני נמצא, זה וורט ידוע של הבעל שם טוב, אחד מהיסודות שלו, למה? כי האדם מסתכל על המציאות במשקפיים שלו, במשקפיים שהוא מרגיב, ואם משהו מפריע לו, אז כך הוא רואה גם את האחרים. ולפעמים לא בא לי. וכשאני עושה תנועה של התקפיה, כמו אחרי המעשים נמשכים הלבבות, אני כופה על עצמי לפרגן, להגיד מילה אחרת, להשתנות, כשאני עושה את התנועה הזאת, כשאני מחייך כשלא בא לי, בא לי לזמוף, אני מחייך, כשאני מפרגן כשלא בא לי, מה קורה לי ברגע הזה? ברגע הזה נוצר אצלי איזה שינוי, ומה זה השינוי הזה? מה קרה? כדי להבין את השינוי הזה, צריך להבין מה קרה ביציאת מצרים. מה קרה ביציאת מצרים? בני ישראל לכאורה לא השתנו. הם רק גילו בתוכם שיש בהם את יסוד החירות. הם גילו שהם יכולים באמת להיות בדרגה הגבוהה הזאת. הם יכולים לגלות שהם יכולים לטפל על מציאות חדשה. נתגלה להם הנפש האלוקית שלהם.
אולי נקביל את זה למה שכתוב בתהילים, בפרק ב' בתהילים, אומר הקדוש ברוך הוא לדוד המלך, דוד המלך מצטט את מה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, אומר לו הקדוש ברוך הוא שאל ממני ואתנה, אני היום ילדתיך. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר לדוד המלך בגיל 13, היום ילדתי אותך, תבקש מה שאתה רוצה. אבל הוא ילד אותו לא עכשיו, נניח והוא היה שותף, שלושה שותפים בלידתו של אדם, אביו, אמו והקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא היה שותף מתי? כשהוא נולד. למה בגיל בר מצווה? מה קורה בבר מצווה? בבר מצווה האדם מגלה בו משהו אחר. למה דווקא בר מצווה זה בר מצווה? כי תחילת גילוי, הנפש האלוקית של האדם. זאת אומרת, תחילת הגילוי שלו שהוא יכול להתהפך למציאות חדשה. וזה מה שאומרים לך במגיד. מה אומרים לך במגיד? בניגוד לכל ימות השנה שאתה צריך לזכור, כשאתה מספר במשהו, אתה מטמיע את זה בתוכך. אתה מתחיל להראות את עצמך, כאילו אתה מתחיל לגלות את הנפש האלוקית שלך. ואז, הידיעה הזאת שביום הזה אתה קיבלת באמת הנקודה של חירות, אולי נדמה את זה ל... כשמישהו יש לו איזה קצת הפרעות קשב וריכוז. אז אחד הדברים הכי חשובים שצריך לעשות זה לעזור לו להראות, לראות שהוא מצליח, שהוא יכול להסתדר כמה רגעים להתמקד. ברגע שאני יודע שאני יכול להצליח, זה יוצק בי ביטחון, וזה אומר לי, תשמע, אני יכול לעבור את השלב הזה. אני יכול לטפס קדימה, אני יכול להשיג הלאה, להגיע יותר גבוה. למה? כי אני יודע שמסוגל. נכון שבפועל לא קל לי, יש לי הרבה התמודדויות. ברגע שאני יודע שאני מסוגל, זה פותח לי עולמות אחרים. זה פותח לי זוויות חדשות ואפשרויות חדשות. ולכן, מה זה המגיד? המגיד מתבסס על כך שביום הזה אתה יודע שנטועה בך מידת החירות. חירות בניגוד לחופש, חופש זה הגדרה פוזיטיבית, זה חופש ממשהו. חירות היא לא הגדרה פוזיטיבית, חירות היא הגדרה חיובית. מה הכוונה? שהיא נשענת על חירות זה גילוי של תכונה מאוד גבוהה בנפש, שדורשת עבודה כדי לגלות אותה, עבודה עמוקה וארוכה, אבל כשאני מגלה את התנועה הזאת, אני מגלה שאני מה? שאני יכול להיות יותר מאשר סתם יחיאל, אני יכול להיות משהו אחר הרבה יותר גבוה. אני לא שופט את עצמי כמו שאמרנו בהתחלה, על פי מה שאני, אלא על פי מה שאני יכול להיות. ולכן ספר החינוך אומר שיציאת מצרים היא יסוד גדול ועמוד חזק בתורתנו, שזה אינספור וורטים, למה דווקא יציאת מצרים ולא בריאת העולם? כי ביציאת מצרים אני מגלה שניתה בי משהו מאוד עמוק. אולי נסכם רגע את זה ונשאיר את השאר הדברים ממשהו של אדמור הזקן שאומר שלהבין עניין פסח וקריאת ים סוף שהוא זיווג בקטנות. נושא מאוד עמוק, אני לא יודע אם עכשיו כבר מאוחר, אבל בכמה משפטים יש שני סוגי זיווג בנפש. יש זיווג דקטנות וזיווג דגדלות. זיווג דקטנות, זיווג דגדלות מה זה? באופן ככה כללי מאוד, זה שאדם מתבונן בשכל שלו, ויש סדר מסוים של השתלשלות, והסדר וההתבוננות מעוררת את הרגשות. אני מתבונן, מעורר ברגשות. לפעמים אני לא מצליח להתבונן, לפעמים אני אקום לגמרי, הפוך לגמרי, אין בי שום יכולת להתבונן. ועד יש משהו שנקרא זיווג דקטנות. מה זה זיווג דקטנות? שהאור הגבוה מאיר למעלה מהשכל. זה כאילו, יש בך הערה שהיא למעלה מהשכל. איזה משהו מכוון את המידות שלך, שלא התעוררו כתוצאה מתבוננות שכלית, בגלל טמטום הלב, בגלל החסם. יש התעוררות של המידות, בגלל איזה משהו שנוגע בהם, ומאיר אותם שלא על פי טעם ודעת, שלא על פי שכל, וזה קורה בפסח. זה העניין המרכזי של פסח, שמשהו קורה, בני ישראל יוצאים, גם בלי שהם הבינו מה קורה להם, יוצאים מצרים, גם בלי שהם ידעו, לא הייתה פה התערות הדלתתא, הייתה התערות מלמעלה. ומה זה מה זה המגיד? המגיד שלאחר שהתהליך הזה קורה, אני מתבונן בו קצת. אני מנסה רגע להבין איך אני יכול לעורר את המידות באותו אופן, על זה שאני מתבונן בתהליך הזה שכבר קרה. אני אומר לעצמי, רגע, היה איזה קטע שלא הבנתי אותו עד הסוף. פתאום השתניתי בו, פתאום היה לי איזו התעוררות בו, פתאום הייתי אחרת לגמרי, מה קרה שם בדיוק? כשאני מבין את הנקודה הזאת, כל שאני מבין, מגיד, מדבר, מספר, אני מטמיע את זה יותר בנפש שלי. זה קשור יותר על הנפש שלי. טוב, סיכום, עד עכשיו. אמרנו, פתחנו את השיחה שלנו בלהבין מה זה ליל הסדר, ואיזו אנרגיה מיוחדת יורדת לעולם, אי בזמן, בתוך ליל הסדר, וכדאי להגיע מוכנים לאנרגיה הזאת, כדי שהיא לא תיפול על שדה בור, אלא תיפול על משהו חרוש בתוכנו, ואמרנו שהמטרה המרכזית של ליל הסדר, שאלנו למה ליל הסדר קוראים ליל הסדר, ואמרנו כי יש סדר בסדר, מה הסדר?
פירוש הפנימי של המהר"ל מפראג, שיש סדר בעולם. כשאתה מתבונן טוב בליל הסדר, אתה יכול לקחת ממנו זווית ראייה שאומרת שהעולם הוא לא עולם של תור, לא עולם של אפקר, דברים לא סתם קורים, ויש בעל בית לכל דבר. אם אתה חושב שאתה ממליך את זה או את האור, אתה חוטא, על פי המחשבה היהודית, בחטא השיתוף. מה זה חטא השיתוף? חטא השיתוף זה שאני מכניס ממוצע בין הקדוש ברוך הוא לבין מי שמשפיע, והממוצע הזה יכול להיות הבוס, המנהל בבנק, ביבי נתניהו, כל דבר אחר. ולמה זה בעיה, חטא השיתוף? אני אומר, כן, יש קדוש ברוך הוא, אני מאמין בו, אבל באמצע יש ממוצעים, אלוקא דאלוקיא, שהם בעצם, הם אלו שעכשיו אחראים עליי. אז אני צריך לדפוק חשבון לבוס, ולא למשהו יותר גבוה. אז יש סדר בעולם. אדמו"ר הזקן לוקח את הסדר בעולם, כשיטתו, אומר, זה לא רק שיש סדר בעולם, יש סדר בנפש של כל אחד מאיתנו. והסדר הזה הוא מה? הוא שביום הזה, בליל הפסח, יורדת אנרגיה מיוחדת שיכולה לעזור לכל אחד מאיתנו לגלות את הנפש האלוקית שלו שנמצאת במיצר. וכשהוא מגלה את הנפש האלוקית שלו שנמצאת במיצר, הוא יכול לפרוץ את הגבולות שלו, ובלשון הרבי מלובביץ' להתהפך להיות מציאות חדשה. מציאות אחרת לחלוטין. עכשיו איך אני הופך להיות מציאות חדשה? טוב, עכשיו בסדר, תלמידו, נכדו של רשי, ואומר יש 15 שלבים בסדר, כל אחד מהם אמרנו אין שום דבר שרק בכל אחד מהסימנים בסדר, כל אחד מהם עמוס טעמים, פשט דרש רמז סוד, אמרנו סדר מלשון סוד דרש רמז, שגם אותם צריך להבין, כל אחד מהם הוא שלב, שיכול לעזור לנו לטפס כדי לגלות את עצמנו כמציאות חדשה, כל שאתה מתבונן בו מיותר זוויות, ומטמיע אותו יותר בתוכך, זה עוזר לך מה? להשתנות במציאות, וזה תכלית העבודה פה, להשתנות או להיות אותו דבר, להתפתח, לצעוד, להתקדם. אז בקצרה נגענו בחמישה, אם אני לא טועה, נכון? בחמישה שלבים מאותו סולם, אמרנו קדש זה מה? כשאני מקדש את אשתי, זה אני מבדיל אותה מכולי אלמה. אני והיא לגמרי, אנחנו מחוץ לעולם, אין אף אחד שנכנס בתוך ההתקדשות הזאת, גם לא הילדים לפעמים, ההתקדשות היא רק שנינו. כשאני מקדש, תחילת העבודה, כל אחד צריך לעשות, לקדש את עצמו מהעולם החיצוני, לקדש את עצמו מהרעשים, ואני אומר לכם, לא יודע מה הייתי עושה בלי שבת עם הפלאפון הזה, וואו, קצת יום אחד עם קצת שקט. אז לקדש זה להבדיל, גם מהרעש החיצוני, גם מהרעש הפנימי אמרנו, וגם מדיוקן של הדברים שאני רוצה שיתרחשו, אני רוצה שככה הדברים יתרחשו, וככה בדיוק זה יקרה. זו העבודה המרכזית של קדש, ואחרי זה אמרנו, אחרי קדש יש רחץ, אחד זה שאני מאמין בפוטנציאל שלי, כדי לעשות את זה אני צריך לבוא בידיים נקיות בלי אינטרסים, לנקות את האינטרסים מהחיים שלי, המשכנו לקרפס, שזה חלק מההחלטה והמודעות, לא רק למה אני שייך, לדמה לעליון או לאדמה, אלא שאני יודע שגם במקומות שאני באמת אדמה ובהמי והכי נמוך, יש נקודה של הדמה לעליון, והמשכנו לעוד שלב בסולם, ליחץ, ודיברנו על אין שלם מלב נשבר, אל תגידו שבור, שבור זה נשבר, זה נקודה אמרנו אקזיסטנציאליסטית, קיומית שיש לה מטרה אחת, מה המטרה של אין שלם מלב נשבר? לעזור לך לראות את המציאות אחרת, לצאת מתוך אני כל יודע, ודיברנו בסוף על המגיד, אמרנו המגיד, תחילת ההגדה, בשמחה וטור לבב, נודע לקשר אותי לתוך התכנים, להטמיע אותם בתוכי, לעזור להם להתגבר על המיצר הגרון הזה שמפריע, ננסה, אני אראה עוד, אני לא רוצה להתחייב למועד, לאט לאט אולי נצליח לבנות לנו זמן קבוע, נראה איך עובד הקונספט הזה, של שיחות ככה, אני מאוד רציתי לעשות את זה מזמן, והתנצלתי מראש, כי היה לי פרויקט גדול שנכנס, וכבר הספקתי לסיים אותו, וגם טכנית זה לא כל כך הסתדר, ופתאום אני רואה שזה עובד טוב יותר, וחשבתי לעשות את זה במסגרת קבוצת לימוד, נראה לי שככה זה יותר טוב, אבל בואו נראה, אני לא רוצה להתחייב שוב כדי לא ליפול, אבל אנחנו נשתדל להשלים בלי נדר, בקרוב אני אעדכן קודם לכן, אפשר יהיה לראות גם אחרי השיחה, את שערה, נשאר לנו שבעה שלבים בסולם, איך להתהפך למציאות חדשה, שכל אחד מהם הוא משמעותי ביותר, עם חזרה קטנה, תודה לכולם, ושיהיה בחירות מוצלחות, ושיהיה המשך הכנות מוצלחות לפסח, תודה, מוזמנים לשתף, נראה איך זה עובד, כל טוב.